סתיו בארצנו, כתבה ריקי זקן. עלים נושרים, שמש במרומים, מציצה ומסתתרת בין העננים. החמה זוהרת, מחייכת, באה והולכת. ציפור נודדת אל החום, נחלי אלי בא לומר שלום. ציפור נודדת למרחקים, ואנו כאן מכינים את הצעיפים. סתיו בארצנו, חיוך על פנינו, ושבלול בשדה צועד לאט לאט יחד עם חברו הצב. פוגשים את מר חצב ונותנים לו חיבוק רחב. סתיו בארצנו, חיוך על פנינו.